שבשבת, כתבה ריקי זקן. שבשבת שבשבת, עם הרוח נושבת, מסתובבת. שבשבת ססגונית, שבשבת צבעונית. פתאום הרוח התפרצה, נשבה חזק, את השבשבת פצעה. לשבשבת אף, כנף. שבשבת שבשבת, כעת אינה מסתובבת. והנה, אבא חזר, ואבא יודע לתקן כמעט כל דבר. עזרתי לאבא, הדבקנו כנף. שבשבת נושבת, ברוח, עכשיו. שבשבת הסגונית, שבשבת צבעונית.